אבי, ברוך הבא. ברוך הנמצא. בצל קורותינו. אתה צריך להודות לקדוש ברוך הוא. אתה תחזור אחריי. תגיד, ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, הגומל, חסדים טובים, שגמלני כל טוב. אמן. תגידו אמן, אמן, אמן ואמן. בשבת אחרי ברכה כזאת. זהו. וואו, חבר'ה, אנחנו במים. אורנה, מה יש לך להגיד עכשיו? חם לך? רצית לחזור הביתה, נכון מותק? נכון רצית לחזור הביתה? תאמיני, אורי, הוא שרד את הנסיעה הזאת. כן, למה? עשית לו... לא הוצאתי מילה מהפה. לא הוצאת מילה מהפה? זה הכי טוב. שתקתי. נכון? שתקתי? אנחנו פה בתוך המדרסה. אנחנו פה בווידאו. בשידור ישיר. כן. מאסף נרטב. וואו, לא יאומן, אה? ואני כמו כל הנערות על העץ. יפה. עכשיו, אני גם רוצה שתזהרי שלא ייפול המצלמה, זה בווידאו, זה מצלם. אנחנו נהנים מהמים, נשפיץ קצת על יוסי. עד שהבאת אותנו לטיול מים. אם אשכחך מדרסה, תשכח דבשתי. תראה איזה יופי. ממש רק לשוני. אתה לא מכיר את זה? כמה זה עמוק? זה מסלול הליכה למשפחות. תודה מוטי. זה אחלה מסלול הליכה. זה למשפחות. טוב יוסי, מה יש לך להגיד? מה יש לך להגיד? להגנתי מים נהדרים, אחלה טיול, שימשיך ככה. אחלה של שירות. אתה אף פעם לא מרוצה אצלנו, זה מעניין. אתה מעניין, כל פעם אתה אומר השירות חרא, יחס נהדר, ואתה ממשיך להופיע, משום מה. אתה מכיר את זה על הזונות. יפה. אדון... יש לי הגנה של אבי מור, יש לי את המעטף, יש לי את העידוד של חזריות, יש לי כאן את באמת, אורי שעוזר לי ותומך, תסדר אותי. יופי, חצי מוצא ליד, כן? לא להתלהם? אוי ואבוי. לא, במסלול... עד עכשיו, מקסים, כזה שבילים יפים במטעים. טיול מים ברמת הגולן. בווידאו. אורנה מסתלבטת, צוחקת. איזה ג'קוזי יש שם. אוקיי, אני עולה עליך. היה אתגרי או לא? מאוד. זה כל הטיול, הכי כיף. איזה אתגר. תאמין, זה חוויה אין כמוה. ממש, זה הכי כיף. תודה לך. תסתכלו לפה. אבי, החיים קשים. למה אתה יבש? מה אני? למה אתה יבש? אני יבש? לא יבש מוטה. זה דבר זה. זה וידאו. הוא... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119,
זה נגד מים. קח. תודה רבה. קח את מה שיש פה כי אני נוסע. יאללה, להתראות, תודה רבה. אני פשוט עוד צריך להספיק לעשות דברים היום, לא ידעתי שזה ייקח עוד זמן. להתראות. הכל אפשר גם לצאת. יוסי, הכל אפשר גם לצאת. נו, מה יש לך להגיד? אבי, אני מתנצל, גם היחס בסדר. לא, פשוט בכל דוברי הצרפתית זה פשוט הפרגניגן. בירקון היו כאלה שחוזים והיינו צריכים לנסוע עד לכאן. טוב יוסי. מאיפה זה הכסף הזה, תגיד?